דוד, היום יום הולדת דוד. היום אין אימון דוד, היום יש מסעדה. יאללה. בכבוד, תתלבש, תתאים למסעדה. יאללה. אין אימון היום, היום אין אימון. היום אין אימון, תתלבש, יוצאים. כולם מחכים רק לך. התעצמת קצת? לא. לא, לא. יום הולדת, היום יום הולדת, יום הולדת לדוד. היום יום הולדת, היום יום הולדת, יום הולדת אחרי 22 שנה להגיד לך תודה. אין לי מילים, אין. כמה שאני אדבר, זה לא יעזור. זה כאילו, זה חיים שלמים, זה אח גדול, זה מאמן, זה חבר, זה פשוט. כל כך הרבה מנעדים שחווים שנים במצבים הכי טובים בחיים, במצבים הכי מורכבים, עוד הפעם במצבים הכי טובים, עוד הפעם במצבים הכי מורכבים, ותמיד נשארים ביחד. זה איזשהו משהו שלא משנה כמה כסף יהיה לך, אי אפשר לקנות את זה. תודה רבה על הכל.